יש לך בעיה בזרע. הבדיקות לא תקינות, הזרע שלך עם תנועתיות נמוכה. אין הורמונים לגברים? שיקח הורמונים, אני אזרק לה. טלי. רוצים ילד, משלנו. אני צריכה ב-35. די, כמו כל החברות שלי ילדים. זה מתוק. בקרוב אצלכם. בקרוב? מה קרה? בסדר? ממש. וואו, מה עושים? מנסים. אמא! תמשיך, הנשמה שלי, תמשיך. אנחנו לא פה. סבתא, זה אני. אני לא מאבד אותך לא בשביל ילד, לא בשביל שום דבר. לא אכפת לי כלום. מה קרה? מסגרים. אל תדאגי. אל תיכנסי להיריון. איזה משפחה יש לי לחיים? חיים! יש לנו משהו לספר לכם. אני ואופר מנסים לעשות ילד. מי האבא? כל כוס אימא שלך. איפה המוצץ שלך? אני אומר לכם, אל תמהרו לעשות ילדים. אני אוהב אותך. For tickets and more information, visit stonybrookfilmfestival.com.